כלל ברזל לא יוצאים מפגישה כשהתשובה של הלקוח זה אני רוצה לחשוב על זה. טוב רון, תראה, אנחנו כאנשי מחירות ומתווכי נדל"ן נתקלים הרבה פעמים בסוף הפרזנטציה במשפט הבא. אני רוצה לחשוב על זה. או-הו-הו, מה זה נתקלים? כל שני וחמישי, כל שני וחמישי, אוקיי, אוקיי. איך אנחנו מתמודדים עם זה? איך מתמודדים עם זה? קודם כל בואו רגע נבין, שאלה מעולה, קודם כל בואו רגע נבין מה זה אני רוצה לחשוב על זה. אני רוצה לבוא ולהגיד כבר מעכשיו שזאת לא התנגדות אמיתית. כן. זאת אף פעם לא התנגדות אמיתית, מהסיבה הפשוטה היא שכשמדובר בעסקה טובה, אף אחד לא צריך לחשוב על זה. והלחשוב על זה פשוט התנגדות במחבו. משהו מפריע לו, הוא לא רוצה לדבר על זה, אז הוא אומר, אני רוצה לחשוב על זה. אגב, אנלוגיה מעולה לזה שאני עושה את זה ללקוחות, מה שנקרא בלייב, זה גילת, סתם שאלה מתוך סקרנות. אם עכשיו הייתי אומר לך, יש לי כאן שטר של 200 שקל, ואני מביא לך את השטר הזה, ומה שאתה צריך לעשות זה להחזיר לי חזרה 100 שקל. אתה עושה את העסקה? אני מביא לך 200, אתה מחזיר לי 100. אתה עושה את העסקה? כן. אתה רוצה לחשוב על זה? לא, מה יש לחשוב על זה? אתה רוצה להתייעץ עם אשתך? מה יש להתייעץ? לבדוק עם עורך דין? אני לא יודע. לא. אז אנחנו עושים עסקה. כן. זאת אומרת, גילה, שאנחנו מבינים כרגע שכשמדובר בעסקה טובה, אתה לא צריך לחשוב על זה. נכון. אז מה כרגע מפריע לך בעסקה שלנו שאתה לא חושב שזו עסקה טובה? תשמע, עמלה יקרה מדי. יפה. אוקיי, הגענו לעמלה. כן. אוקיי, זאת אומרת, תמיד משהו מסתתר מאחורי, אני רוצה לחשוב על זה, אוקיי? וחשוב להתייחס לזה בהתאם, לא לשחרר. הרבה אנשי מחירות, מה שהם עושים, סוג של עובדים על עצמם. הרי מה קורה? אף אחד לא רוצה לקבל לו, נכון? כן. זה לא כיף לקבל לו. עדיף לקבל, אני רוצה לחשוב על זה. כי אני רוצה לחשוב על זה, זה גם לא, זה לא כן, אבל זה גם לא לא, כביכול. למרות שזה האימא של הלא, אוקיי? אז הרבה אנשי מחירות מגיעים לפגישה, עושים פרזנטציה, ואז הלקוח אומר, טוב, זה נשמע מעולה, תן לחשוב על זה כמה, אם אנחנו נהיה בקשר, האיש מחירות יוצא, המתווך יוצא מהפגישה, מרגיש טוב, נכון, בא למשרד, שמע, הייתה לפגישה טובה, אבל, תמיד מגיע גם אבל אחרי זה, אבל הוא רוצה לחשוב על זה, אני מאמין שבוע הבא אנחנו כבר נתקדם. מה קורה שבוע הבא? הלקוח לא עונה, או שהוא חתן למתווך אחר, או שהוא מחר לבד, בסדר? והרבה אנשים משלים את עצמם שכאילו זה בסדר. כלל ברזל לא יוצאים מפגישה כשהתשובה של הלקוח זה אני רוצה לחשוב על זה. כי הוא לא באמת הולך לחשוב על זה. זה לא שעכשיו אנחנו יוצאים מפגישה ואתה רואה אותו ככה יושב וחושב על זה עד יום ראשון. אוקיי? אז חשוב שיהיה לכם בארסנל הרבה מאוד כלים וטכניקות לחשוף את ההתנגדות האמיתית. אוקיי? יש אלפים כאלה, אוקיי? ויש אלפים כבר ששמעו אותי נותן, אבל דוגמה מאוד קלאסית זה, אוקיי, קודם כל גלעד, אני מבין לגמרי שאתה רוצה לחשוב על זה. אגב, גם אני אוהב לחשוב לפני שנקבל החלטה חשובה. וסתם מתוך סקרנות, על מה ספציפית אתה רוצה לחשוב? האם אתה רוצה לחשוב על העמלה או על הבלעדיות? מה אני עושה בזה? אני א' כל אני מסכים איתך, זורם איתך באותו קו, אוקיי? אני משקף לך את מה שאמרת כרגע, אני מזדהה איתך, גם אני, אם הייתי בנעליים שלך, גם אני אוהב לחשוב, אוקיי? ועל מה ספציפית אתה רוצה לחשוב? על העמלה או על הבלעדיות. ומה אתה חייב לעשות כשאני מציג לך את שניהם? לענות על אחת האופציות. יפה, אתה חייב לבחור אחת מהם, נכון? כן. ואז זאת ההתנגדות האמיתית. וואלה, האמת היא על העמלה. מה אתה אומר? מה העמלה? המחיר? עצם העובדה שאתה אמור לשלם בפעימה אחת כן. ברגע שנסגר החוזה? העמלה גבוהה, הבנתי. ואם נפתור את נושא העמלה, נוכל להתקדם כבר עכשיו? כן, מעולה. אז כמה, אגב, אמרת העמלה גבוהה, גבוהה ביחס למה? גבוהה ביחס למתווכים אחרים. מה אתה אומר? מה יציעו לך? וואלה, יציעו לי באחוז, אתה רוצה 2%. סתם מתוך סקרנות, אם הייתי אומר לך אחוז, היינו חותמים? וואלה, אמיתי שכן. ויש לי שאלה, אם אני באותו מתווך היינו באותה עמלה, אם הייתה מעדיף לעבוד? איתך אני מאמין. מה אתה אומר? קודם כל כיף לשמוע. למה? תשמע, אתה... קודם כל את ההופעה שלך, אתה רואים שאתה איש מקצוע, אתה לא איזה חפר, ויש כאלה באו לי פה עם ג'ינסים. כן. ונעלי ספורט. כן. אתה חריף בדיבור שלך. וואלה. אתה מציג את המוצר שלך מעולה. כן. המוצר שלך עצמו הוא מעולה, כל השירות שהצגת לי okay. פה, את הרימקס, מה, רימקס זה חברה okay. מוכרת בכל okay. העולם. אז אם זה היה מישהו, כנראה זה היה אתה, אבל שוב, העמלה נורא גבוהה. אוקיי, okay. זאת אומרת אם אנחנו מבינים, היית בוחר בנו, כי okay. אני אראה לך מקצועים, שאתה אראה לך אמינות, הפעולות שיווק שאני עושה. כן.
המשרד והרשת שהיא גדולה. אגב, מה חשוב במשרד גדול? אמרת, המשרד שלכם, הדברים שאתם עושים? תשמע, אתה יודע, בסוף אתה אמרת לי שאתם עושים שיתופי פעולה וכולם עובדים על הדירה שלי. כמו כל דבר בכם, אתה יודע, יש פועל אחד שבונה בניין, זה לוקח יותר זמן. יש 70 פועלים שעובדים על הבניין. נבנה יותר מהר. זאת אומרת, אנחנו מבינים שלגודל המשרד יש חשיבות מכרעת. כן. אוקיי? אז תראה, דווקא בגלל הדברים האלה, אנחנו לוקחים טיפ-טיפה יותר מהשאר, וזה השקעה. כי בסוף, בזכות כל הדברים האלה, אני יכול להביא לך מחיר גבוה יותר, אוקיי? אנחנו רוצים לשנות את הסימולציות עוד פעם. שים לב, מי אני לחשוב על זה? אני לוקח אותך למקום שבסוף מה שמפריע לך זה העמלה, כי אם תווך אחרת יצא לך בפחות, כן. אוקיי? אני חייב לחשוף את זה. אז once אנחנו נביא ונתייחס לכל התנגדות שאני רוצה לחשוב על זה, התנגדות נסתרת, ובכלל לא כהתנגדות, אנחנו תמיד נדע איך להגיע לעמק השווה, אוקיי? עכשיו, כולם תמיד יגידו לכם את זה, כשהם רוצים, יש לזה כמה סיבות אגב, רוצים להתחנק ממכם, רוצים לסיים את הפגישה, אוקיי? כן. לא רוצים עכשיו להיכנס אתכם פה לאיזשהו פייט והכל, לא רוצים שתחפרו להם, או שזה פשוט לא בא להם בטוב, ולא נעים להם להגיד, לא נעים להם להגיד את זה לכם, אוקיי? אז once תבינו את זה, תשאלו את השאלות הנכונות, יהיה אפשר לחשוף את ההתנגדות האמיתית, לטפל בה, ואז לסגור. אוקיי? אז אף פעם לא קמים מפגישה כשהלקוח רוצה לחשוב על זה. דבר נוסף, אגב, התנגדות מאוד, מאוד יפה שאני אוהב, לקוח אומר, טוב, תקשיב, עברתי על הכל, שזה סוג של גם אני רוצה לחשוב על זה. עברתי על הכל, תשלח לי את ההסכם במייל, אני אעבור עליו, אז אנחנו נדבר. תשלח לי את ההסכם במייל, תשלח לי את ההסכם בוואטסאפ, תשאיר לי את המסמכים, אני אקרא, אני אחזור אליך. כן. תקלה מבצעית חמורה, בסדר, מה קורה לרוב? הוא קורה והוא לא חוזר. עכשיו, יש כאלה שכן יחזרו, אבל בוא, אנחנו רוצים 100%, אנחנו לא רוצים את ה-50-60%. אומר לו, כן, בעיה, אתה יודע מה גילה? בסדר גמור. מה המייל שלך? ממלא. טלפון עוד פעם? סגור. בוא נעשה דבר כזה, אני אשלח לך והכל, טטטטטם. הנה, אני כבר שולח לך. למה גילה לך? כן, רגע, אני חייב לשאול אותך שאלה, אני מרגיש שמשהו פה לא בסדר. אני מרגיש שמשהו פה לא בסדר, גילה. כי אם הכל היה בסדר, היינו כבר עובדים יחד. היינו כבר ממלאים פרטים ומתחילים לעבוד, והייתי כבר בא אליך ועולה לך עם שלט. כן. אז מה לא בסדר, גילה? למה אנחנו לא עובדים יחד? מה לא בסדר? לא יודע, תשמע, אני לא רוצה עכשיו להתחייב ל-180 יום. בסדר, בלעדיות, אוקיי? או שאתה יכול להגיד לי, לא, אני רוצה שתשלח לי את ההסכם, אבל הנה, ההסכם פה. מה לא בסדר? כן. אני רוצה בכוונה להציף ולחשוף, כי יש משהו שמפריע ללקוח. כי אם הכל היה טוב, אם הכל היה טוב כמו 200 שקל, תחזיר לי 100, היינו חותמים הרי עכשיו, אוקיי? אז לא לשלוח את ההסכמים האלה למייל, לסגור כל מה שאפשר במקום. ברור שכשחייב לשלוח, תשלח, אבל אם אפשר לסגור את זה כאן, תסגור את זה כאן. כנ"ל גם הצעות מחיר וכן הלאה. תשלח לי הצעה במייל, תשלח לי הצעה שם. אתה פה איתי, בוא נסגור את זה עכשיו. כן. אוקיי? אז זה המשחק שאני רוצה לחשוב על זה. מתי אנחנו בעצם מבינים שאנחנו אולי עוברים את הגבול קצת ולוחצים את הלקוח יותר מדי למקום שהוא לא רוצה להיות בו? מהשאלה שאני רוצה לחשוב על זה? כן. תן לי דוגמה. נניח עכשיו אתה באמת הלקוח אומר לך אני רוצה לחשוב על זה, הצף את הבעיה והוא כאילו אומר לך, תשמע, אני מבין, תן לי באמת לחשוב על זה, אני צריך לשבת על זה, זה לא החלטה פשוטה, אתה נותן את הבית שלי למישהו שימכור לי, מתחייב פה למשהו. כן, חד משמעית. חד משמעית, חד משמעית. אוקיי, וקודם כל אני מבין שאתה רוצה לחשוב על זה. גילת, כמה זמן תרצה לחשוב על זה? יום יומיים או שבוע שבועיים? תשמע, אנחנו יום חמישי, שישי שבת, לחשוב על זה. יום לישון. יומיים. כן, יום יומיים. יום יומיים, על הכיפה. אתה יודע, האמת היא, אני חייב לשתף אותך שלא משנה כמה זמן תחשוב על זה, בין אם זה יום יומיים או שבוע שבועיים, אתה תמיד תשאל את עצמך אותם שלוש שאלות. אכפת לך שאני אשתף אותך בשאלות האלה? לא, בוא נשמע, כן. אוקיי. אז השאלה הראשונה שתמיד ככה תעלה זה קודם כל, האם המוצר הזה יכול לעזור לי להתקדם? זאת אומרת, האם המוצר או השירות הזה יכול לעזור לי להתקדם ולעבור לשלב הבא? אז גלעד, המוצר הזה יכול לעזור לך להתקדם לשלב הבא? השירות? תשמע, כל מה שהצעתי לך? כן. אוקיי. והשאלה השנייה היא שתשאל את עצמך זה, אם אני בוחר שכן ואני רוצה את השירות הזה, האם אני יכול להרשות לעצמי לשלם על השירות הזה? זאת אומרת, יש שם אנשים שאין להם מה לאכול. אז אם היית בוחר שכן, הוא אומר, טוב, אני רוצה להתקדם, אני רוצה את השירות הזה, אם אני יכול להרשות אותו לעצמי? ברור שאני יכול, מה? אני יכול לך שלא יכול להרשות לעצמי? לא, ברור, ברור, חד משמעית שכן. והשאלה הגדולה, השאלה השלישית והגדולה היא, קודם כל, האם מגיע לי מה שנקרא לעבור לצד הבא, האם מגיע לי לעבור לדירה חדשה, האם מגיע לי לבוא ולמכור ולעבור לבית הבא שאני רוצה לעבור אליו? חד משמעית, מה זה? חד משמעית שכן. כן, בטח. כן, אוקיי. והשאלת בונוס, אפילו הרביעית, שאני תמיד שואל, מניח שגם אתה, ככה זה יקפוץ לך, האם האדם שעומד מולי, זה אדם שהייתי עושה את עסקים?
אז האם היית עושה איתי עסקים, גלעד? האמת ש... וואלה, כן, הייתי עושה איתך עסקים, כן. אוקיי. אז גלעד, בסוף השירות, לא משנה כמה זמן תחשוב על זה, בין אם זה באמת כמה ימים או שבוע, שבועיים, אפילו חודש, חודשיים, השירות הזה מתאים לך, היית משתמש בו, אתה יכול להרשות אותו לעצמך, אתה מגיע לך לעשות את המעבר הזה, לא סתם עבדת כל כך, כל כך קשה כל השנים האלה כדי שיהיה לך את הבית הזה, ותוכל להרשות לעצמך לעבור לבית אחר, והיית עושה איתי עסקים, גלעד, אז לא משנה כמה תחשוב על זה, התשובה הייתי אותה תשובה. אז בואו נתקדם כבר מעכשיו, נתחיל לעבוד. אוקיי? עכשיו, זה עוד נעילה שיכולה לבוא. גם אז אתה יכול להגיד לי לא, אוקיי? אין איזה סוף. נכון. אבל היופי זה ככל שיהיה לך יותר, ויהיה לכם יותר כלים וטכניקות, אז תוכל תמיד פתאום להכניס את זה. ואז להכניס את זה. ואז תגיד, בואנה, וואלה. תשמע, הוא צודק. כן. הרי בשורה התחתונה זה באמת הגיוני. מה זה משנה אם הוא יחשוב על זה שלושה ימים או שבועיים? השאלות הן אותן שאלות, מה שירוץ לו פה זה אותו דבר, והמוצר שלי זה המוצר הכי טוב בשבילו, זה לא ישתנה. המוצר הכי טוב היום זה גם יהיה המוצר הכי טוב ביום ראשון. כן. אנחנו רק מאבדים יומיים בדרך. זה גם סופש, אף אחד לא חושב על זה באמת סופש. אז אין פה ללחוץ יותר מדי. השלב שאתה מרגיש שאתה חוצה את הגבול, זה כשהבנה אומר לך במפורש, שהוא קם, אומר לך אחי, יצא לי מהבית. רק אז, כן. מבחינתי, אני מסיים את הפגישה, אוקיי? אז זה חוזר לכמות פולאפים, הכמות, מה שנקרא, לחיצה לסגירה, בין 5-12 פעמים, או עד שהלקוח בא ואומר לך, אחי, שומע? זה הדלת, יצא לי מהבית. עד אז, המשחק פתוח, המשחק ממשיך, אוקיי? אף אחד לא מקבל לו אקדח לראש, אמר לו, תשאר בו בפגישה, תשאר עם רון. לא. אם לא טוב, לא הוא קם והולך. רק אז אני מפסיק. אז זה המשחק. טוב, אז רון, בעצם דיברנו על מה קורה אם לקוח רוצה לחשוב על זה. מה אנחנו עושים אם לקוח אומר לך שהוא רוצה להתייעץ עם מישהו? יפה. זאת שאלה מאוד טובה, כי ההתנגדות הזאת מתחלקת לשני חלקים. אחד, זה או שהוא באמת רוצה להתייעץ עם מישהו. שתיים, משהו מפריע לו והוא מפיל את זה על מישהו אחר, אוקיי? הרבה פעמים קרה לי מקרים שלקוח אומר, רון, תקשיב, אני רוצה להתייעץ עם אשתי. סתם דוגמה, אני רוצה להתייעץ עם דוד שלי. ולפעמים זה באמת, לפעמים זה אחרת. אז מה שאנחנו עושים עם הצו הזה, זה מאוד פשוט. קודם כל, אתה אומר לי, סתם דוגמה, אני רוצה להתייעץ עם, עם דוד שלי. קודם כל, איזה יופי. מה דוד שלך מתעסק? מה הוא עושה? דוד שלי הוא רואה חשבון. רואה חשבון, יפה. כן. אוקיי, יפה. וסתם שאלה, אם עכשיו הוא יושב איתנו כאן עכשיו, לדעתך הוא היה מסכים או לא מסכים לשירות? האמת שאין לי מושג. אני יודע כן שהוא עבר, גם כן מחר עם מתווכים, הוא רואה חשבון, אתה גם עובד עם מתווכים, יש לקוחות מתווכים, מכיר אתכם, עובד איתכם. ואם הוא היה אומר כן, היינו מתקדמים? שמע, אחד מה שדוד שלי, אני מכיר, הוא שנים, הוא מחר כמה דירות, אני סומך עליו. כן, אז אתה אומר, אם הוא אומר כן, היינו חותמים כבר עכשיו. כן. אוקיי, אז אני עוצר, פותח סוגריים. פה אני מבין שבאמת הדוד זה האדם שחייב להביא את הסיי, אוקיי? אז מכאן אני אקח את זה לכיוון של, אתה יודע מה? אז בוא נתקשר אליו. בוא נתקשר כבר עכשיו, בוא ננסה. אוקיי. ננסה להתקשר אליו. ואני לוקח את השיחה. אני אוביל לך לדבר איתו, אז לוקח את השיחה להסביר לו את השירות. במידה ואני לא מצליח, והדוד לא עונה, קובע פגישה נוספת ביחד עם הדוד אפילו. אני עדיף לבוא ולהיפגש עוד פגישה מאשר שאתה תסביר לו לבד בצורה לא נכונה. נכון. אוקיי? זה שתיים. שלוש, אני אשאל אותך, נגיד ו... לא קרוב לפגישה עם הדוד, והוא גם לא ענה, ואתה אומר לו, אני אפגש איתו, ואתה מתעקש על זה. אוקיי, זה סתם שאלה גלעד, נניח, ואתה רוצה להתקדם, נכון? כן. ואז אתה בא ואומר לדוד שלך, את השירות, ושאנחנו לוקחים 2% פלוס מע"מ, ואז דוד שלך אומר לך, תשמע, זה יקר מדי, מה תגיד לו? כאילו, איך תסביר לו שזה לא יקר, איך תצדיק לו השקעה בסדר גודל כזה? לא יודע מה... האמת שאין לי מושג. אוקיי, תוכל להדגיש לו למה בעצם... למה כדאי להשקיע את הסכום הזה בתהליך של המחירה של הבית? מה היתרון של המשרד שלנו, מה היתרונות ולמה אנחנו לוקחים את ה-2%? תוכל להדגיש לו את זה? ברור שלא. אתה תוכל להדגיש את זה יותר טוב. אוקיי, אז אולי כן נקבע פגישה נוספת ביחד איתי. עכשיו, זו אופציה אחת. אופציה שנייה, מה שאני עושה, אני מכין אותך איך למכור לבד לדוד, אוקיי? אוקיי. והרבה פעמים כשהייתי אומר את זה, השאלה שאלתי אותך כרגע, שאלתי אנשים, איך היית מצדיק כאילו לדוד השקעה בסדר גודל כזה? מה היית אומר לו? מה זאת אומרת? מה הייתי אומר לו? שאתם משרד גדול, שאתם רימה, רשת גדולה, שאתם סוכנים, שאתם כל הפרסום שאתם עושים, שווה את זה. ואז הוא מוכר אותי לדוד. הוא גם, אחרי שהוא מכר כבר לעצמו, אוקיי? זה כלי מאוד חזק. זה במידה והדוד באמת הוא זה שאחראי על השיא האחרון. עכשיו, מה קורה כשזה חרטה וזה לא באמת?
אני רוצה להתייעץ עם דוד שלי. ואז הוא אומר לך, אוקיי, סתם שאלה, ואם דוד שלך היה פה איתנו כאן עכשיו, מה דעתך היה אומר על זה? אז הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע. אוקיי, ואם הוא אומר, כן, היינו חותמים כבר, היינו חותמים כאן עכשיו. האמת שלא יודע, לא יודע, אני גם חושב שהמלאי קרה. אתה מבין מה? אז פתאום אני מבין שהמלאי קרה לך. והדוד הוא סתם ככיסוי, כן. אוקיי? או למשל, אני יכול לשמוע, אנשים אומרים לי, תשמע, אני רוצה להתייעץ עם אשתי וכן הלאה, ואם אשתך הייתה איתנו כאן עכשיו. אתה אומרת כן או לא? לפי דעתי הייתה אומרת לא. אוקיי, הייתה אומרת לא למה? לעמלה, לבלעדיות? הייתה אומרת לא לעמלה, לא, לפי דעתי העמלה תגיד שהיא יקרה, אוקיי. ואם בכל זאת תסכים לעמלה? אני חושב שהעמלה יקרה. גם אני חושב שהעמלה יקרה. ואז אני מבין שהבעיה היא גם איתו, לא רק איתה. אולי בכלל סתם כמסווה. אז חשוב להבין את השאלה הזאת, שיש לה כמה חלקים וכמה וריאציות. אז קודם כל, לפרגן ולזרום, ואיזה יופי, במה מתעסק הדוד, או איזה יופי, כמה זמן אתם כבר נשואים, כמה זמן אתם ביחד, איזה כיף של זוגות שמתייעצים אחד עם השני. אז רגע, אז אם אשתך הייתה איתנו כאן ועכשיו, מה היית אומרת על כל זה? כדאי, לא כדאי, מה היית אומרת? וואלה, לא יודע, צריך לשאול אותה, בוא נשאל אותה. ואם היית אומרת לא, איך היית מצדיק להשקעה בסדר גודל כזה, אוקיי? כן. ניקח את זה לכיוונים האלה, אבל צריך להבין שזה זהה לא אני רוצה לחשוב על זה. אלא אם כן, באמת אנחנו מגיעים למצב שהוא באמת רוצה להתייעץ עם הדוד. והוא אומר, כן, אם הדוד יגיד כן, אני חותם לך עכשיו. כן. רק אז זה משתנה, אוקיי? אז יש לנו רוצה לחשוב על זה, יש לנו רוצה להתייעץ עם מישהו, שהם די זהים, כן. ואנחנו לא נקום משום פגישה, כל עוד זה תלוי בזה, אוקיי? כן. זה כלל ברזל. טוב, אז רון, אני חייב להגיד לך אישית שלקחתי המון המון דברים מהשיחה שלנו. הייתי כן רוצה שנעשה איזה סיכום קטן, כדי שהשומעים והצופים של הפודקאסט ייקחו אותם להמשך הדרך. אוקיי, אז לסיכום הפרק הזה, לחשוב על זה, זאת לא באמת התנגדות. אוקיי. יש משהו שמסתתר מאחורי זה, ואנחנו חייבים לחשוף אותה. עכשיו, ככל שלא יותר כלים וטכניקות לחשוף את ההתנגדות, אני רוצה לחשוב על זה, אנחנו נדע להגיע להתנגדות האמיתית ולפתור אותה. כן. אף פעם לא קיימים מפגישה כשזה התשובה של הלקוח, זה לא אמיתי. לא משנה אם זה מרגיש לכם אמיתי או לא אמיתי, אף אחד לא רוצה לחשוב על זה כשמדובר בעסקה טובה. שתיים, אני רוצה להתייעץ עם אשתי, אני רוצה להתייעץ עם דוד שלי, אני רוצה להתייעץ עם חבר, כנל. אנחנו רוצים להבין האם זה הדבר האמיתי או לא, בעזרת שאלת שאלות. כן. זה או שבאמת החבר, הצד ג' הזה, יש לו השפעה ישירה ואז אנחנו רוצים לדבר איתו מיידית בטלפון או להיפגש איתו, או להכשיר את הלקוח למכור לו את המוצר שלנו. אוקיי, זו אופציה אחת. אופציה השנייה היא שהוא משתמש בחבר או בצד ג' כמה שנקרא התנגדות, שהוא כביכול זה מפריע לו, אבל זה מפריע בכלל ללקוח שלנו. כן. ואז נחשוף את זה ונטפל בהתנגדות עוד פעם. אוקיי, אנחנו תמיד רוצים לזהות את שורש הבעיה ולטפל בה. תמיד, זה המשחק. להבין שבסוף הכל תמיד איכשהו חוזר למחיר, אוקיי? חוזר כן. שהוא או למחיר או להתחייבות, או המחיר. אז לא לקבל את זה, אגב, לא לכעוס על לקוח שמתנגד או משהו כזה, לקחת את זה אישית, ולדעת שאנחנו צריכים להמשיך ולהמשיך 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 ולהמשיך, עד שנסגרה עסקה, הלקוח חתם, או שהוא אומר לך, אחי, יוצא לי מהבית. כן. זה שני אופציות, אוקיי? אין דבר כזה too much. אפשר ללחוץ בין 5-12 פעם, זה המתכון הנכון, זה המספרים הנכונים. הפולו-אפ והסגירות נסגרות בדרך כלל במגע השמיני והתשיעי. זה הסטטיסטיקה. אז לא לקום מהכיסא השער, לשאול ולשאול ולשאול ולשאול, ולא לקבל אף פעם, כי אני רוצה לחשוב על זה, כתשובה לסיום של פגישה. כן. אז חברים יקרים, תשמעו את הפודקאסט הזה כמה פעמים, תעברו על זה, ותדעו מעכשיו והלאה שאני רוצה לחשוב על זה, ואני רוצה להתייעץ עם מישהו, זאת לא באמת התנגדות אמיתית. אז מקווה מאוד שלקחתם המון מהפרק הזה, וכמו תמיד, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לשאול אותנו, מאחל לכם אחלה יום ושמח שהייתם איתנו. אני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק ששמעתם עכשיו. אם אתם רוצים לשמוע עוד פרקים, אתם מוזמנים לשמוע אותם באפל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב ובגוגל פודקאסט. ואם אתם רוצים לשמוע ולראות עוד תכנים בנושא, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, פייסבוק, בטיק טוק וביוטיוב. יאללה חברים, אנחנו נתראה בפרקים הבאים.